כתבנו לענייני משטרה לירן לוי, והיום השר לביטחון הפנים גלעד ארדן דורש מהיועץ המשפטי לחקור את אותן טענות שהמפכ"ל מעלה בתוכנית עובדה. כן, צריך לומר, מתעורר השר לביטחון פנים וסוף סוף כן. מגיב לדברים ה... באמת, חסרי תקדים שאמר המפכ"ל אלשיך בתוכנית עובדה. ללא אבק ראייה. כן, עכשיו, הוא גם דיבר במליאת הכנסת, אנחנו תכף נראה את הדברים שהוא אמר בכתבה שהכנו, אבל ממש בשעתיים האחרונות הוא משגר מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, ובואי נראה את הדברים שהוא כותב. הנידון, הכותרת של המכתב, בדיקת טענות בדבר ניסיון לאסוף מידע לחוקרים של משטרת ישראל, הוא מציין שבמהלך הרעיון בתוכנית בעובדה, אמר המפכ"ל כי ישנם אנשים שמסתובבים בסביבת משפחותיהם של חוקרי ראש הממשלה כדי לאסוף אינפורמציה על הקצינים, הוא ממשיך וכותב שהוא פנה למפכ"ל המשטרה, וזה אולי הדבר שתפס את העיניים שלי במכתב הזה. פניתי למפכ"ל המשטרה, כותב השר ארדן, על מנת לקבל עברות, ובפרט על מנת להבין האם המידע הקיים בנושא נבדק. המפכ"ל, ושימי לב למה שהוא כותב, מסר לי שאין באפשרותו לפרט ולהתקן בנושא זה. אני ראיתי, התרשמתי שהוא פירט והתקן היטב את אילנה דיין בנושא הזה. כנראה שאת אילנה דיין אפשר להתקן, את השר לביטחון פנים פחות אפשר להתקן. הוא כאמור, רק תרשה לי להשלים, הוא כאמור פונה ליועמ"ש ומבקש ממנו לפתוח בחקירה של הנושא. ובואי נראה את הכתבה שהכנו לה על היממה האחרונה, מה שפורסמו המלצות המשטרה. ביום שאחרי פרסום ההמלצות בתיק 1000 ובתיק 2000, במשטרה שלמים סיכומי החקירות שהגישו. המסמך הזה, סיכום החקירה, הוא לא מסמך משפטי, הוא לא מייצר איזושהי מהות משפטית שונה ממה שהיה אתמול ושלשום. אבל מנגד, מוטרדים מהביקורת הקשה שמותחת בהם, ובפרט במפכ"ל. כאשר הגורמים המשפטיים המוסמכים יבחנו את כל החומר, הם יגלו עד כמה ההמלצות הללו מופרכות. שיש גם פער בין ההחלטות של הפרקליטות, דהיינו להגיש כתבי אישום, לבין החלטות של בתי המשפט. מאז פרסום ההמלצות, הרשתות החברתיות גואשות ומשמשות במה לביקורת הקשה שמותחת במשטרה. ביקורת שספוגה באלימות מילולית ובהסתה. שרת המשפטים איילת שקד התייחסה להסתה ברשתות החברתיות ולהמלצות שפורסמו על ידי המשטרה. צריך לדעת שכל אדם הוא חף מפשע עד שלא הוכחה אשמתו, גם ראש הממשלה. הייתי אומרת, האופנה הזאת בשנים האחרונות לחסות משפטים ברשתות החברתיות ובתקשורת, זו אופנה קשה, לא בריאה. ומי ששובר היום שתיקה ארוכה הוא השר לביטחון פנים גלעד ארדן, שסוף סוף נותן התייחסות להאשמות שהטיח אלשיך בריאיון לאילנה דיין לתוכנית עובדה. ואני קורא מכאן ליועץ המשפטי לממשלה לא להשאיר את הסוגיה הזו בחלל האוויר, כיוון שגם נבחרי ציבור וגם הציבור, ואני בטוח שגם המשטרה, כולם צריכים לקבל תשובות מהירות לשאלה מאוד מאוד משמעותית. מבחינת ראש הממשלה, מעתה הסתיים תפקיד המשטרה, וזה בהחלט חשוב מבחינתו. עכשיו, מי שיקבע אם קיימות ראיות ומהן עוצמתן, זה היועץ המשפטי לממשלה, דוקטור אביחי מנדלבליט, שזוכה לאמון מקיר לקיר במערכת המשפט הישראלית. אני סומכת על שיקול דעתו של אביחי מנדלבליט. אני חושבת שזה שהוא הגיע לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, כשהוא עשה קודם גם תפקיד של סנגור, גם תפקיד של תובע וגם תפקיד של שופט, וגם תפקיד של מזכיר ממשלה שהוא מכיר את המגזר הציבורי, אני חושבת שזה יתרון מאוד מאוד גדול. כך או כך, אמון הציבור במערכות האכיפה אינו גבוה במיוחד, בוודאי לאור ההתנהלות השנויה במחלוקת של המשטרה, שנדמה הפכה להיות חלק מהמשחק הפוליטי במדינה.